חדשות ספורט, יום שלישי 27 בדצמבר, אתמול ננעל המחזור ה-15 ליגת העל. מכבי חיפה הפסידה 1-2 לבני סכנין. למכבי חיפה כבש דקל קינן דקה 19. לבני סכנין כבש ספורי דקה 74 וג'ורג'יניו שר ניצחון דקה 90. בסיום ניצחון חוץ 2-1 לבני סכנין על מכבי חיפה בחיפה. המשחק היה בסמי עופר חיפה, ואתמול כאמור ננעל המחזור ה-15 בליגת העל. אתמול בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית, ניצחה הפועל קטמון 3-2 את הפועל עפולה. מכבי הרצליה והפועל נצרת עילית נפרדו בשוויון 0-0. מכבי נתניה ניצחה 2-1 את הפועל פתח תקווה. הפועל ניר רמת השרון הפסידה 1-2 להפועל עכו. וזאת צמרת טבלת הליגה השנייה בישראל, הליגה הלאומית. במקום הראשון הפועל עכו 32 נקודות. במקום הראשון הפועל עכו 32 נקודות, שנייה מכבי נתניה 29 נקודות. שנייה מכבי נתניה 29 נקודות. שלישית הפועל רמת גן 27 נקודות. שלישית הפועל רמת גן 27 נקודות. רביעית ביתר תל אביב 26 נקודות. רביעית ביתר תל אביב 26 נקודות. כדורסל, אתמול מכבי תל אביב ניצחה בחוץ עם מאמנה החדש בגטיס. ניצחה עם מאמנה החדש אתמול מכבי תל אביב ואת מכבי ראשון לציון בחוץ. ניצחה אתמול את מכבי ראשון לציון. מכבי ראשון לציון בחוץ 93-84. אני חוזר לתוצאה, ניצחון חוץ למכבי תל אביב על מכבי ראשון לציון 93-84. בלילה בין ראשון לשני ב-NBA ניצחה אלופת ה-NBA קליבלנד את סגניתה גולדן סטייט 109-108. ניצחה אלופת ה-NBA קליבלנד את סגניתה גולדן סטייט 109-108 בלילה בין ראשון לשני ב-NBA. אני חוזר לתוצאה, ניצחון קליבלנד 109-108. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.